לא רציתי למשוך אותו, שהוא ידבר. לא העיקרי, קודם כל לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכאיבות, שהמחיר יהיה כבד למצוא. כרגע המחיר לא כבד למצוא. התקפה רבת היקף ברשות הפלסטינית. זה הפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צחקים להם, יראו לנו לתוך האישה וצחוק ופשוט הם לא פוחדים לצחוק. זה מה שמביא אותם ואז רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה, אתם פורשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אומרים שהם בעדינו, אבל כאילו... לא יפריעו לו. אז אם אנחנו עושים לזה משהו, אז הם... יש כאלה, אז נניח שהם משהו. 80% מהאמריקאים תומכים בה. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה עם ה...